פונקציית הטרקינג שומרת נ"צ בכל 10 דקות, וכך משאירה שובל עקבות במהלך הטיול. מומלץ לשלוח הודעות במקום הטרקינג, משום שהשימוש בטרקינג צורך יותר סוללה במכשיר. יש להפעיל את פונקציית הטרקינג על ידי לחיצה על החץ התחתון, בצידו השמאלי של המכשיר. יש ללחוץ מטה ולבחור בטרקינג. יש ללחוץ על לחצן אוקיי בצידו הימני עליון של המכשיר. ללחוץ פעם נוספת על אוקיי כדי להפעיל את הטרקינג, וכעת המכשיר ישמור את הנ"צ בכל 10 דקות. ניתן לשנות תדירות זו באמצעות ההגדרות שבמכשיר. יש ללחוץ על התפריט באמצעות לחצן אוקיי, לגלול מטה, לבחור בסטינגס, וללחוץ פעם נוספת על אוקיי. יש לבחור במובינג אינטרוול, וללחוץ על אוקיי. כעת ניתן לגלול מטה ולבחור בתדירות הרצויה. לאחר הבחירה יש ללחוץ על אוקיי. ניתן לעצור את הטרקינג על ידי לחיצה על אוקיי. יש לבחור בסטופ טרקינג וללחוץ שוב על אוקיי, ואז לבחור באופציה המועדפת. על מנת להפעיל מעקב באמצעות האפליקציה, יש להיכנס לאפליקציה וללחוץ על התקנים. ניתן לשנות את תדירות המעקב לפי הצורך. יש ללחוץ על הכפתור הכתום כדי להתחיל מעקב. ועל מנת להפסיק טרקינג, יש ללחוץ על הכפתור האדום, ואז על הפסק מעקב. על מנת לשלוח לנמען את הטרקינג, יש ללחוץ על ספרייה. ללחוץ על ציוני דרך, לבחור בציון הדרך הרצוי. וללחוץ על אייקון השיתוף על מנת לבחור בפונקציית השיתוף הרצוי.